בשבט, ט"ו בשבט, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, ט"ו בשבט זה חיזוק הכי גדול שיש לבן אדם. ברגע שהזרע נרקב בתוך האדמה, זהו, הוא נגמר. ואז מתחיל לגדול העץ. נקודת הסוף זה נקודת ההתחלה. שבן אדם רואה שיש לו קשיים, שהוא רואה שהוא לא מצליח, הוא צריך לדעת מפה יכול רק להתרומם. כמו שרבי נתן אומר, שהחושך הכי גדול זה לפני עלות השחר. ט"ו בשבט, כי האדם עץ השדה. כמו שעץ, משקים אותו מים, הוא גודל, אין מים על התורה. שאדם משקה את עצמו, ואם הוא גודל קצת עקום, שמים לו קרש פה, קרש שם, ואז הוא גודל ישר. בן אדם צריך לעשות לעצמו גדרים, מסייגים, לכוון את עצמו מה לעשות. לכן עכשיו שט"ו בשבט מגיע, כי האדם עץ השדה, לא להתייאש אף פעם. ולדעת, לכוון את עצמו בדברים הטובים, יהי רצון שנזכה בעזרת השם. הילה לירן, במה אברכך, פירותיך מתוקים, צמחה נאה, ושיהיה רק ברכות ורק ישועות. לכן יהי רצון ולומר אמן.